Un rockeur qui trie les stabères. Rockeur Adam Arishon Khata. Maya Bidiouk Achet Shelo. Zé Nosé Amok. Zé Loa Nosé Shelan. Echet Moufchat. Et Zdat Tovara. Et Chata Ochel. ואתה יודע טוב ורע, משל עליון, סודות, מורה נבוכים. בהתחלה, פרק ראשון, פרק ראשון, מסביר. ואחר כך, חטא מעשי, מובן, בלי עמקות מחשבית. קין הרג את הבל. כלומר, כשכתוב בספר אורות, אולי דף למד, שהאדם יש בו מרכיב של הרשע. ולכן הקדוש ברוך הוא לא קיבל את מנחתו. למה? כי הוא רוצח. אבל אז הוא עוד לא רצח. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שיש לו רצח בעיניים ושהוא עלול לרצוח. אדם לא הופך לרוצח בן רגע. אבל אפשר לתקן. אם תיטיב, הוא סעד, ואם לא תיטיב, לפתח אתה חופץ. אני מזהיר אותך. אתה על סף לרצוח. היזהר. שחר חברה חופשית. בסוף הוא רצח. הוא רצח. הכל חוזר לזה. לאדם יש בחירה חופשית. לעשות הכי דברים הכי עליונים שבעולם, מדרגות של נבואה ושל קדושה ושל טהרה ותאפס מסילת ישרים, וכנגד זה לרדת מסילת עקומים עמוק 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 עמוק. עד תחתיות הארץ הכי נוראות ואיומות. כי זה בחירה חופשית. בחירה חופשית שאתה אומר כן. אבל הכן שלך שווה רק אם אתה יכול לומר לא. ולכן, קין הרג. איום ונורא. אז יש פירושים. מה, היה ויכוח ביניהם, אבל לא. לא בגלל הוויכוח ביניהם הוא נעשה אלים. בגלל שהוא אלים, זה התפוצץ בוויכוח. שלוש שיטות, מה היה ויכוח, זה לא הנושא שלו. עכשיו, בני קין, הם ממשיכים בדרכו. הם רוצחים בסיתונאות. או החינוך של קין, או האופי של קין, הגנים של קין. יש להם אופי רצחני. העולם הוא קטסטרופה, העולם. חטא ורצח בכל הכיוונים, איום ונורא. ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מה זה בני אלוהים? בינתיים נפרש בני אלוהים החזקים. לפני האלוהים דבר דבר שניהם, זה השופט שהוא אלוהים. כדי שאומרו, אלוהי אלוהים, הוא שופט על כל השופטים. בני האלוהים האלה רואים אישה יפה, רווקה ונשואה, לוקחים אותה בגדי. שיחות דמים, אלימות, עבודה זרה, איום ונורא. הפסוק שקראתי עכשיו זה בראשית ו' פסוק ב'.
פסוק ד', והנפילים היו בארץ. מי זה הנפילים? כרגע לא נסביע. בימים ההם, וגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים לבנות האדם וילדו להם, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי שם. המון מילים יש פה. בני האלוהים, נפילים, גיבורים, אנשי שם. הכל זה אותו זבל, עם שמות שונים. הם בני אלוהים. באמת, אדם הוא בן אלוהים. נכון? אמרתי אלוהים כולכם. בנים אתם לשם אלוקיכם. ועברה את האדם כצלמו כדמותו. כמו שהבן הוא כצלמו כדמותו של אביו. אז זה בני אלוהים. החזקים. אבל הם לא מתנהגים כמו אלוהים, נכון? הדיין צריך להתנהג כמו אלוהים, האלוהים. כן? אלוהים ניצב בדת אל. הוא יושב בבית דין. והם נפילים, נפלו. אדם במהותו, הוא כמו אדם הראשון לפני החטא, אבל הם נפילים. הם אנשי שם, מפורסמים, מכירים אותם, מכוח הזרוע שלהם, והם הגיבורים, נכון? אלימים, גיבורים, חזקים מאוד, האנשים האלה. זה מה שהיה בעל כל פני כדור הארץ. אנשים, וזה בהמות. זה בהמות וחיות יותר משוכללות, יותר חכמות. שזה יותר מסוכן. אגב, מה שתואם את התיאור המדעי, שבהתחלה היו חיות, ולאט לאט חיות הפכו לבני אדם. אבל זה לא ביום אחד. חיה, אופס, בן אדם. יכול לקחת הרבה זמן. יכול לקחת מיליונים שנים. הרב קוק בשמונה קבצים, הוא אומר שמה שהמדע אומר, אדם בא מן החיה וזה, זה לא סותר פסוקי התורה. ומה שהאדם, הקדוש ברוך הוא, הפריד את הצלע, עשתה לו בת זוג, זה גם לא סותר את המדע. הפעם עצם עצמה היא, ויפל תרדמה על האדם. תרדמה, מתעורר, בצוק. יו. מה זה קשור לתרדמה? מה צריך לישון? ידוע, אומר הרב קוק. הקדוש ברוך הוא מדבר על הנביאים בתרדמה. לא משה רבינו, הנביאים. אם נביא אחרי השם, בחלום נדבר בו, בחלום. חלום בהקיץ, יודעים מה זה חלום בהקיץ, זה מתעורר, או חלום בשינה, לא בהקיץ. השם הפיל תרדמה על האדם, הכוונה, איזה הברקה, הברקה נבואית. לא אגיד נבואית, מילה גדולה. הברקה מן השמיים. הברקה שיכול לקחת מיליונים שנים, ההברקה הזאת. ועקב ההברקה הזאת, האדם הבין שבת זוג זה קדוש. בת זוג זה קבוע. בת זוג זה קשר פנימי. בת זוג זה לא חפץ שלוקחים. על פי ידידינו אנשי המדע, האיש מסתובב, רואה נקבה נחמדה, הוא נס אותה. לא שואל שאלות. הוא נס אותה מאחור, וזהו. ואמרנו, הולך.
אז היא נכנסת להיריון או לא נכנסת. פרא אדם. האדם הראשון אמר לו, לא, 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 לא. זה לא ככה. עצם עצמי, בשר מבשרי, לזאת עיקר אישה, כי מאיש לוקח הזאת. זה כמעט הדבר היחיד שהאדם הראשון אמר. אבל זה דבר נשגב, עליון, אדיר. כדי להגיע לזה, האדם היה צריך תרדמה. כלומר, התבוננות פנימית, הכרה פנימית, הברקה עליונה פנימית, יכול להיות של מיליונים שנים, עד שהוא הבין את זה. זה לא חייב להיות בן רגע. יכול לקחת זמן. וידם לנפש חיה, אין ספורנו. נפש חיה, בהמה. אחר כך דיבור, עיין, החוברת שלי, מרן הרב קוק ואבולוציה. שם יש המאמר שהבאתי עכשיו, ועוד הרבה מאמרים של הרב קוק והרב סיודה, ועוד ציטוטים של הרבה גדולי ישראל ואורך הדורות, שאומרים האבולוציה זה לא דווקא סותר את התורה. יכול להיות שזה נכון או לא נכון. כל תיאוריה מדעית חותם הספק טבוע עליה. אין מה לעשות. ואם יבוא אחד ויסתור תורה מדעית, יקבל פרס נובל. יפי. הוא יגיד, מה שאמרת עד עכשיו, נובל. פרס נובל. בסדר. אבל, על כל פנים זה לא סותר. אם כן, לפי התיאור המדעי, האדם, הוא היה פרא אדם. יותר גרוע מחיה, כי הוא חכם. והפרא אדם הזה, הוא לוקח מה שהוא רוצה. מישהו מפריע לו, הורג אותו. מי שמפריע, הבחורה הזאת מוצאת חן בעיניו, לוקח. נשואה לא נשואה. מה זה נשואה לא נשואה? אין נשואה. הוא תופס אותה, היא שלו. זה הכל. למה היא לא מתגוננת? היא יותר חלשה. החזק. בני אלוהים, החזקים, הגיבורים, נפילים. אדם לא מיד להיות ככה. מיד להיות לאלה, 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 לאלה. אז רגע, רגע, רגע. אבל האדם הראשון היה לאלה, לאלה, לאלה. אחר כך הוא נפל. אז זה לא מה שהמדע אומר, שמתחיל מטאטה. אלא אנחנו אומרים לאלה, נפילים, לאט לאט עולים. איגרת הרב קוק, סיפור גן עדן, זה משל או זה כפשוטו? מי שרוצה לטעון שזה משל, אפשר. כלומר, באופן עקרוני, עליון, מטרתי, העולם הזה, הוא גן עדן. אלא מה שהוא לא גן עדן, זה בגללנו, אבל מהותית הוא גן עדן, ובסוף יהיה גן עדן, זה המשל. אבל יכול להיות כפשוטו. אדם הראשון, לילה, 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 הוא מעדיף את הכפשוטו, כמובן. הוא גם הוא יותר טוב. כי היינו פעם בגן עדן, אז אפשר לחזור. כי היינו כבר. אז האדם הראשון הוא מיוחד לילה לילה. רב קוק, סוף כרך א', אורות הקודש. שמונה מדרגות של הכרה, של הבנה. רגש, שכל, רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת האדם הראשון, נבואה של אחר תחיית המתים. נבואת האדם הראשון, למעלה מנבואת משה רבינו. כי משה רבינו, החומר שלו חצץ, פרד מן האישה, פרד מן האישה. החומר של האדם הראשון לא חצץ, והלכו ערומים, ולא התבששו. ערומים, מתחברים, אישות, ולא התבששו. היה קדוש, לפני החטא, אחרי החטא, נפל. אנחנו אומרים, זה כפשוטו,
אבל מבין שאתה לא מבין, כי זה אילאי, בסדר, בסדר. זה כפשוטו. אחר כך נפילה נורא, הנפילים. הנפילים שנפלו ממה שאדם צריך להיות. והגיבורים. להיות גיבור או לא להיות. גם אין מספיק מזון על פני כדור הארץ. אין, אין. חיו מלקט ומציד. אחר כך התחילו לגדל בעלי חיים, אחר כך התחילו לעסוק בחקלאות, אבל זה התקדמות. חקלאות. יש לך, יש לך זרע, זרעים, תאכל, לא. שם באדמה וכלום. יורד גשם, צומח. לא יורד, לא צומח. זה גדלות מוסרית לזרוע. וגם לגדל בעלי חיים. מה אני אגדל אותו, נותן לו לאכול? אני אוכל אותו. תגדל, יהיה לך עוד ועוד. זה אומץ מוסרי אינטלקטואלי. אבל אין בחירה. אם אתה לא גיבור, אוכלים אותך. זה המצב של המין האנושי. כל המין האנושי קין. טוב על קין. טוב על קין. לוטש. ברזל וכולו. הוא יודע ללטוש. כל נחושת וברזל חורש. בשביל מה נחושת וברזל מעולה לעבוד, אבל גם נשק. עוד יותר מסוכן. טוב על קין, נשק. מרושע בלי פצצה גרעינית, הוא גרוש לעומת מרושע עם פצצה גרעינית. ממש לדבר. כל המין האנושי, רשעים, רוצחים, גנבים, מגלי עריות, מה לא? עובדי עבודה זרה, אני לא מזכיר. זה המצב. קטסטרופה. כאילו הקדוש ברוך הוא נכשל. הוא לא נכשל. הוא ידע מראש. סוף פרשת בראשית. וירא אלוהים את הכל רע. רש"י. שאל חכם אחד. הקדוש ברוך הוא יודע מראש מה שיקרה או לא? ודאי. אז הוא לא ידע מה שיקרה. אם אדם ידע. אז למה הוא עשה? וינחם. מה זה וינחם? וינחם עם אכזבה. תגיד, היה לך בן? כן. מה עשית? חגיגה. ולא ידעת שבסוף הוא ימות? כן. אלא בשעת חברה, חדווה, חדווה, בשעת אבלה, אבלה. הקדוש ברוך הוא שמח מאוד שהוא ברא את האדם. הוא עצוב מאוד במה שקרה. ודאי הוא ידע שזה יקרה. ואז מביא במבול. אמנם רש"י מביא שהמבול לא נכרת, נגזר, אלא על גזל. אבל זה לא אומר שזה החטא הכי חמור, גזל. אלא על זה, זה נחתם. למה דווקא על גזל? זה לא הנושא שלנו. אלא אם כן נאמר, הכל זה גזל. לוקח את הרכוש של השני, לוקח את החיים של השני, גוזל. לוקח את הנשים של השני, של עצמן, גוזל. הכל זה גזל. חוטפים, גוזלים, בכל האופנים. בסוף זה נגמר ברצח. מכירים? הגנב הבא מהמחתרת, אתה יכול להרוג אותו. כי יש סברה, אלא אם כן יש לך סברה נגדית, שאם לא תיתן לו לגנוב, הוא יהרוג אותך. אז תהרוג אותו מראש. לא. גזל, זה מוביל לרצח. מלאה הארץ חמאס. חמאס. כלומר, כולם, כולם גזלנים, כולם. לגזול או לא להיות? למה לא לגזול? איפה כתוב לא תגנוב? יש פירוש. לא תגנוב? לא תרצח?
לא תנאם. פעם ראיתי בדיחה. משה רבינו שבר את הלוחות. חתיכות, חתיכות. באו בני עשיו, תרצח. באו בני ישמעאל, תגנוב. באו עמון ומואב, תנאף. באו היהודים, לא, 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 לא. הכל לא. גונבים, לוקחים, לוקחים חיים, גונבים חיים. אסון עולמי. הכל נהרס. צריך להתחיל מחדש. אין מזון. לא תוסיף האדמה תת כוחה. אדם הראשון, ארורה האדמה. עובד, קשה, כמו חמור. אבל קין, עוד יותר חמור. לא תוסיף ארורה. אין מה לאכול. אפשר להרוג אחד את השני. וינס. בתוך אותו עולם. נוח. איך האדם הזה צץ? לא יאמין. עכשיו שכחנו לומר. שט צדיק עליון. אז מה קרה? שט הופיע 130 שנה אחר כך. כבר הכל נתפס. כל המשרות, בממשלה, כל הקצינים, כל העשירים, הכל נתפס. היו בני שט. או שהרגו אותם, או ששכנו אותם וקלקלו אותם, או שאנסו אותם. הם לא שרדו, בני נחשת. לקחו בנות, כולל מבני שת. מה יכולה לעשות? מה אתה רוצה שתעשה? תפנה לרווחה, נאמן, מה אתה רוצה? אבל מדי פעם היה אחד טוב. יש הרשימה בתורה. מתושלח, ירד, וזה, טוב, מתושלח, חנוך, היו, לאו דווקא רצף, סבא, נכד, נין, נוח. יש אומרים שנוח עדיין פגש את שם. שם ודאי צדיק עליון. אבל מה יכול לעשות לבד שם? חבוי באיזה סתר בהר שלא יחגו אותו. רק אחת קיצור. ג'ונגל שאי אפשר לתאר. ובתור הג'ונגל הזה נס נוח. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מתחיל את הכל מנוח. אגב, אחר כך הקדוש ברוך הוא אומר, ומיד האדם, מיד איש, אחיו, את דמו, את ראש, את נפש האדם. אסור לך לרצוח. חידוש, מעניין, אסור לרצוח. זה חידוש. כולם רצחו. איזה חידוש, מעניין. אסור לרצוח. כן, אבל כבר אמר, זה שבע מצוות בנוח. כן, כן, שבע מצוות בנוח. שכחו, שבע מצוות בנוח. פרק ט', פסוק ה', ודמכם לפשוטיכם את ראש. מיד כל חי את ראשנו, ומיד האדם, מיד איש אחיו, את ראש, את נפש האדם. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה, לא ידענו קודם? ידענו. אבל אם אומר את זה, סימן שזה עומד על הפרק. כאילו בתלמיד חדש להתקבל לישיבה, כן. אומר לו הרם שנגביל אותו, אבל תדע, בישיבה הזאת יש כללים, כן. אסור לרצוח. שלום, תורפים פה. זה מה שאתם אומרים לי, לא תרצח. אם הקדוש ברוך הוא אומר לא תרצח, סימן שרצחו מסיתונאות.
הנה נס. הופיע הנוח הזה. סימן של זכרה חופשית. אבי גם אשתו. נעמה. נעמה היא מקין. היא לא מישת. היא לא מישן. היא לא מישת, היא מקין. אחות תובל קין נעמה. תובל קין היה גם מנגן. נחמד. מנגן מוזיקה פראית. תובל קין. שמעודדת רצח. איך קוראים לזה? ג'אז. ניו אורלינס. בלוז. אסיד. רוק. זה מוזיקה פראית שמעודדת רצח. פעם הקשבתי ברדיו, אז ככה, הרב שלמה קרליבך. אמר המנחה, חבר'ה, השאילו לנו את האולם, זה לא שלנו, אנא, לא לשבור כיסאות. כלומר, הוא פחד משתוללות. אבל בי שהרב קרליבך עצמו אמרו עליו מליצה, לא הוציא רוק מן הפה. אז המוזיקה, זה מוזיקת רצח. יש כל מיני מוזיקה. יש מוזיקה, יראת שמיים. יש מוזיקה, אהבה, רגש. יש כל מיני מוזיקה. תובל קין, מוזיקה פראית. חז"ל אומרים, נעמה הייתה שרה. אבל הנה, עשתה תשובה, צדיקה, נעמה. צצו שני אנשים צדיקים, נוח ונעמה. יש, יש, מבול. אפשר להוריד את הכל. נתחיל מחדש משני אלה. אגב, הבנים שלהם בזמן המבול כבר היו מבוגרים. בני מאה. כלומר, הם היו צריכים לחנך את הבנים שלהם בתוך האווירה הזאת. לא קל. כנראה כאילו הם בית ספר, בבית. הום סקול. הום סקול. אבל יש השפעות. יש רדיו, חם. לא הצלחה גדולה. יפת? מכובד. שם. או. מכובד. שם. הצלחה. יפת. יפת אלוקים. הוא לא פרא אדם, אבל הוא גם לא רוחני. אוהל השם. הוא מדעי. מדעי. בסדר. זו לא מלאכה פשוטה. גם אחר כך היו צוב סיבוכים. דור הפלגה וזה, אבל זה לא הנושא שלנו. כרגע. שכחתי לומר. סנהדרין נ"ז עמוד א', עריות ועבודה זרה וגם משכב בהמה. סנהדרין ק"ח עמוד א', גם משכב בהמה. רק זו חיכה. מהאדם הראשון, אדם המבול, 1600 שנה. סבלנות. אבל זה לא מסתדר. ואיך נוח הצליח להחזיק מעמד באותו עולם של הרשע? וכמה פעמים ניסו להרוג אותו. וכשהוא בנה את התיבה, ניסו להרוג אותו, ולהפריע לו, ולהרוס, מה? הקדוש ברוך הוא הציב חיות מסביב שהגינו עליו, ואתם הורגים אותו למקום. עם השטויות שלו, באותה תיבה, מהגיע איתה. איזה דוס אחד, להרוג אותו. אם כן, לא מדבר אמונה בשם וזה. הנה, נוח. איש צדיק, תמים.
יש צדיק תמים, את האלוהים יתהלך נח. הוא צדיק. צדיק זה בן אדם שלא עושה רע, אלא עושה טוב. מסילת ישרים, מידת הצדקות, מידת הנקיות. אבל יותר מצדיק. תמים. תמים זה לא נאיבי. תמים זה הכל לשם שמיים. מסילת ישרים, שער הטהרה. זהירות, זריזות, נקיות, צדיק. לא עושה רע, עושה טוב. עולמות של שאיפה, פרישות, טהרה, חסידות, תמימות. עוד יותר גבוה, את האלוהים יתהלך נוח. ענווה, יראת חטא, קדושה, רוח הקודש. אבל שכחתי מילה אחת. איש. הוא בן אדם. הוא בן אדם. וכל אלה הם לא בני אדם. שכחתי לומר עוד ביטוי שלהם. אמרנו, נפילים. יש חז"ל אומרים, נפילים זה מלאכים שנפלו. ואין בעיה. אדם הוא מלאך שנפל. יכול להיות מלאך. לא פגשתם מלאכים? אני פגשתי הרבה. גם מלאכים, גם מלאכיות. גם חרדים, גם לא חרדים. מלאכים. שידים. אדם הראשון, וילד את שט כצלמו כדמותו. נו, בוודאי. חז"ל אומר לו, במשך 130 שנה הוליד שידים. לא הלך. שידים. מה זה שידים? מורה נבוכים. אדם מבחוץ, חיה מבפנים. מבחוץ נראה בן אדם. יש לו אף, אוזניים, פה, משקפיים, מדבר. אבל לפנים הוא חיה. אל תתבלבל, הוא חיה. הוא מעשה במחבל, בימית. התנפל על תינוק בהריסה עם סכין. אמו שוחחה עליו, דקר אותה בגב 15 פעמים. בנס היא לא מתה. הגיע בן אדם, ירה בו, הרג אותו. התראיין ברדיו, נו, איך אתה מרגיש אחרי שהרגת בן אדם? הוא ענה, זה שהרגתי לא היה בן אדם. נכון? יום אחד בישיבה הוא אומר, אתה ציטטתי אותי הרבה, אני זה שהרגתי זה, שהוא לא בן אדם. אנחנו לא צריכים ציור, מה זה? שד, אדם מבחוץ, חיה מבפנים. יודעים מה זה נאצים, יודעים מה זה אוקראינים, יודעים בעל פה, יודעים מה זה חמאס, זה בני אדם זה? זה חיות. ויש כאלה הרבה. כמובן, במדינה מסודרת, אי אפשר כל כך להיות חיה. משטרה? בית משפט? בית סוהר? אבל מי שרוצה הוא בכל זאת חיה. מכה את אשתו. מדינת ישראל, אישה אחת משבעה, אישה מוכה. חיה. מתעלל בילדים. מה, הם יפנו לרווחה, ילדים? אולי השכן. אבל הם לא יכולים לפנות לרווחה. גם האישה לא תפנה. היא סופגת כדי להציל את המשפחה. חיה. יום אחד, כתבתי סיפור באהבה ואמונה, סיפור אמיתי. ילד, אבא שלו הרביץ לו כל הזמן. כל פעם שהיה מעוצבן, גמר על הילד. אבל הילד הרגיש שאבא שלו מתחיל להיות מעוצבן, הפיוזים עולים, היה נעלם. ילד חכם. ביום הולדת 12, הרגיש שהפיוזים של האבא עולה, חמק. אבל האבא רדף אחריו. אז הוא תפס מטאטא ואמר, אתה לא תכה אותי, אני אלחם. תהרוג אותי, אבל אני אלחם. אבא נסוג ולא הכה אותו יותר. יום החתונה, אמו אמרה לו, אני יודעת את הכל.
יודע שהוא היה מרביץ לך, יודע מה שהיה ביום הולדת, תדע לך, גם לי הוא ירביץ. לכן סתמתי את הפה, חטא הורג אותי. ומהיום, מה שעשית עם המטאטא, גם הפסיק להרביץ לי. תודה רבה. זה חיה או זה בן אדם? אישה אחת שואלת אותי. הסיפור הזה אני לא מכיר אישית. זה רב גדול סיפר. אישה אומרת, בעלי מרביץ לי. תרביץ לו בחזרה. אתה ממש לא מציאותי, הוא יותר חזק ממני. לא חשבתי על זה. אחרי כמה חודשים, חברה שלי, בעלה מרביץ לה, כן? הלכה ליועץ נישואין, כן? יועץ נישואין אמיתי, כן? הבנתי את הרמז, כן? הוא אמר לה, תרביץ לו בחזרה. הוא יותר חזק ממני, תקני עלה. קנתה עלה, הרביעה בארון, וכשהרביץ, הוציאה את העלה. והרביצה לו, על כל מה שהוא הרביץ לה, כל החיים עם ריבית. ומאז, הפסיק להרביץ. מצא חן בעיניי, פרסמתי באהבה ואמונה. לא פורסם, עוד שבוע, לא פורסם, לא פורסם. טלפנתי, למה אתם מפרסמים? היא אומרת, העורכת, אצלנו זה לא קורה. היה נס. זה היה ברמקול, ואשתי שמעה. היא אמרה, תן לי את הטלפון. והיא צעקה עליו, כי כל אישה שמרביצים לה, אין לי כוח, מפיר לאשתי. צעקה עליה, מה זה לא קורה אצלנו? ודאי זה קורה אצלנו, טוב, טוב, פורסם. זה חיית אדם. מרביץ לאשתו, מרביץ לילדים, לא יכול להיות. פעם אחת אומר לי, השכן שלי מתעלל בילדה שלו, בת חמש. מרביץ לה, מכה אותה, היא בוכה, מושך את השערות. אז מה אתה שואל אותי? תפנה לרווחה. אם אני אפנה לרווחה, הוא האדם הכי חשוב ביישוב. הוא יסיט כל היישוב נגדי. פנה לרווחה. אתה לא יודע איך פונים לרווחה? מדי אני יודע, אני עובד סוציאלי. אתה עובד סוציאלי ואתה שואל אותי שאלות כאלה? מחר אתה מדבר לרווחה. אחרי שנה פגשתי אותו בחתונה. הוא אומר, אני שדיברתי איתך בטלפון. נברתי לרווחה. והוא הסיט את כל היישוב נגדי. אז באתי, הוא אומר לי, לומר לך, תודה רבה. שנתת לי עצה כזאת. לא אכפת לו. שהסיט כל היישוב. זה בן אדם או זה חיה? זה חיה. מתעלל בילדה בת חנש. אבל ברוך השם, בעם ישראל זה נדיר. אבל זה לגויים ולחיות. איפה אחר אתה רואה את זה? במלחמה. כי במלחמה אין משטרה. אין בית משפט. אין בית סוהר. איזה רישות במלחמה. לא רק וייטנאמי וגם אמריקאים. איזה רישות. מלחמת אמריקה, עיראק. איזה חיים התעללו בעיראקים. גם החיילות. חייב שהיא חיילת, אישה זה הדין, לא. התעללו. חיילים חזרו מווייטנאם. כל כך התעללו, שכבר לא הצליחו להתאפס, לסדר להם פסיכיאטרים. מתעללים. במלחמה. עד היום. אמריקאים. המדינות האלה, לא זוכר. מקסיקו, דרום אמריקה וזה, איך הם התעללו. מרק טוויין, סופר מפורסם, כתב שיר. Silent War Prayer. תפילת מלחמה שקטה. אתם יכולים למצוא ביוטיוב, אמרו לי זה גם תורגם לעברית. הכומר מדבר בבית הכנסייה. לחיילים, תלכו למלחמה. תערגו את האויבים, תמחצו אותם, תשפחו את דמם, תעשו אלמנות, תעשו יתומים, תדרסו עליהם וכו' וכו'. צונזר. אבל אחרים אותו, הוא לא מפחד מהצנזורה. פרסמו. אכזרים. ישיר כזה. כמה שיר מחאה.
אמריקאי, בוב דילן, שם אמיתי שלו, צימרמן, יהודי. כמה דרכים אדם צריך ללכת עד שאתה קורא אותו בן אדם? התשובה מרחפת באוויר. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many roads must a man walk down before you call him a man? לא ידעתם שאני יודע לנגן בגיטרה. זה גיטרה מופשטת. מי שלומד גמרא, לא צריך גיטרה, זה בחינת גיטרה. בקיצור. הוא פרא אדם. יש אנשים, עולת ראייה, הצילויים מאד רבך ומאחד הרב, שהם מדורות שקומטו מלפני כן. הם נשמות מלפני האדם הראשון. אבל הם פה. הם לא מתאימים לפה, אבל יש הרבה כאלה. אפשר לקבל סדרות רדיקליות. אני לא זוכר כל המילים. חז"ל אומרים, נשמות אשר קומטו. נשמה מקומטת. רגע, כל מה שאתה אומר פה על פרא אדם, אתה רוצה לרמוז על החמאס? אני לא רומז, אני אומר בפירוש, אני רומז. למה אתם חושבים שאני רומז? כן. יכול להיות גם אנשים בעם ישראל שהם כאלה, או ש... לא, סיפרתי לך סיפור. זה מרביץ את הילד, זה מרביץ את אשתו. אבל הוא בפס או בצוף, יש לו סגולת ישראל, יש לו נשמה. כן, יש לו סגולת ישראל, אבל יש לו סגולה חופשית. מה אתה רוצה? הרחיקנו ביזיון, לנאורה, לחברה, לבני טובים. מצאתי לאט. עזי פנים. שתצינו היום ובכל יום מעזי פנים, עזות פנים. עזי פנים. נגד יסוד התפשטותה של הקדושה העליונה ודעת השם בעולם. הם הנפשות הבאות מאותם הדורות שהיו ראויים להיות לפני מתן תורה, אשר קומטו בלא עת. כלומר, אלה שהם בכל מהותם נגד התורה והשפעת קדושתה בעולם. והנה הטבע הגס של העולם הוא ממולא מעזי הפנים האלו, הללו, שהרי רק לאחר אלף דור הייתה התורה צריכה להינתן, ונתנה לה לכף דור, כף דור, מפני שרק הקדוש ברוך הוא וכולו. עזי פנים של כל דור, רשעים ורושעים, הם מתאימים ללפני מתן תורה. הם לא שייכים לתורה. לא משנה, יהודי, גוי וזה. ונוח. איש צדיק תמים, את האלים את הירדו, אבל קודם, איש, סוף סוף יש בן אדם שהוא בן אדם. הוא יחזיק מעמד. וכולו, יחזיק. ובסוף תורה וכו' וכו'. לאט לאט. הגענו לזה. נס. טוב, יש ברירה חופשית. חז"ל אומרים, משל, אדם, הוא מחפש זהב, פירורים, הוא לוקח טונות של חול. ומסנן, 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 על זה, קצת זהב. ככה הקדוש ברוך הוא אומרים חז"ל שם, ברש"י הזה סוף, פרשת בראשית, דורות, כל דור הוא מוציא אחד, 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 בסוף. נוח. אמנם, רש"י מביא, שנוח, יודע מה, איזה, בדורותיו, בדורותיו לא, ושהוא לא היה כמו אברהם אבינו. בסדר.
אפשר לא להיות כמו אברהם אבינו, ולהיות עדיין לעילה לעילה. צדיק בדורותיו. יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח. יחס לדורותיו, הוא היה צדיק. אבל אם היה בדורו של, אדם, של אברהם אבינו, לא נחשב. נו, בוודאי, למה אתה רוצה? יש דורשים לשבח. אם היה בדורו של אברהם אבינו, היה לאלה לאלה, אם היה. והתיאור הזה, שאני מביא עכשיו, זה תיאור עולמי לכל הדורות. התורה היא לכל הדורות. לכן היא נכתבה. אז כמובן, אין תיבה, אין מבול. מדברים על העיקרון. גם המצרים. זרקו תינוקות ליור, מה זה כזה, מרושעים? הכניסו תינוקות לתוך הקיר. משה רבינו פגש את המצרי. אמיץ משה רבינו, הרג אותו. חז"ל אומרים, חכמי הנסתר, שמשה רבינו הוא גלגול של הבל. והמצרי, גלגול של קין. אמר משה רבינו, נדמה לי שנפגשנו פעם. שלף אקדח. מעניין, המדרש הזה. איך אומרים? נקמה זה מאכל שאוכלים כך. זה בסוף, נוקפים. ככה אומר אריזל. שזה זה. טוב. זה כדי לסיים בדבר טוב. הוא לא נוטה לסיים. רוב הערבים ככה חיות? אני לא חושב שרוב הערבים חיות, אבל הם יוצאים ידי חובה. אבל הנוצרים הם יותר חיות. מהמוסלמים. זה רותח ותת, זה נוצרי. ועוד ועוד. הכל זה נוצרים. חמליצקי זה נוצרים, השואה זה נוצרים, זה נוצרים. לעומת הנוצרים, הערבים החמודים. אבל גם הם פירי אדם. מוחמד. הוא הרג כל היהודים של אזור מסוים, כי לא רצו להתאסלם. ערף את הראשים, זרק אותם לבור. לקח את הילדים ואת הנשים, יחרר אותם להתאסלם ומחר לעבדים. מוחמד. וגם אחר כך אומר אותו דבר. ההיסטוריה של היהודים הספרדים היא מלאה פוגרומים ורציחות. לא כמו אשכנסים, אבל מלא. היו רוצחים יהודים, משאירים יתומים. הקהילות היו לוקחים את היתומים ומגלים אותם במוסדות מיוחדים כדי שיהיו תלמידי חכמים. קראו לזה בן יתום תלמיד חכם. ראשי תיבות, בן יתום בניתך. שמעתם אחד? בניתך. בישיבה. באמת זה בניתך, זה בניתך. אחד מאבותיו, אבותיו, אבותיו. מה כזה? אי אפשר לתאר. אז אני לא חושב שהם כולם כאלה. אבל יש בעיה. הם שדים חיות אדם. אף מנהיג ערבי בעולם, 1,300,000,000 ערבים, לא אמר זה לא בסדר. כלומר, הם לא רוצחים, אבל שבעי רצון. הקיצור, אל תסמכו על ערבים.
אל תסמכו על ביידן. תסמכו על צהל. כל טוב. עד כאן היום. נכנסתי השם עלינו.